שוב שלום לכם. אחד השלבים החשובים בניקוי של עור הפנים הוא פילינג. למעשה מורידים תאים מתים משכבת העור העליונה שקרויה אפידרמיס. הפעולה הזאת מאפשרת לעור להתחדש בתאים חדשים וכך להקנות לעור מראה צעיר ורענן. הפילינג מתאים לכל סוגי העור, אבל במקרים של מחלות עור או אקנה או עור רגיש לא מומלץ להשתמש בפילינג. היום נלמד את הנוסחה איך להכין מסכת פילינג טבעית שתנקה נקודות שחורות שיש על האף ועל הפנים, תמריץ את מחזור הדם ותוריד לכלוך ושומנים מיותרים מהפנים. וכמו תמיד, נכין ביחד מוצר קוסמטי יעיל ופשוט להכנה ב5 דקות בלבד. אני איציק מארומקר קוסמטיקה טבעית, זה עוד סרטון בסדרה קוסמטיקה עושים לבד. אנחנו רוצים להכין היום מסכת פילינג נהדרת לניקוי ורענון הפנים, אז בואו נתחיל לעבוד. ניקח כלי קטן ונעביר לתוכו 3 כפות של חמר ירוק. בחמר הירוק יש 30 סוגים של מינרלים. הוא סופג שומנים מיותרים מהפנים, סופח רעלים ופסולת, וכך הוא מנקה את הפנים. 3 כפות של חמר ירוק לתוך הכלי. 3. נוסיף 2 כפות של מיץ לימון טרי. הלימון הוא אנטי-אוקסידנט, הוא מנקה נקבוביות עור סתומות, מבהיר כתמים ומטפל בנקודות שחורות שעל הפנים. 2 כפות של מיץ לימון לתוך החמר. נוסיף 3 כפות של חלב טרי. החלב עשיר בחומצה לקטית, הוא ממיס תאים מתים שיש על פני העור ומעודד את תחלופת התאים. 3 כפות חלב לתוך הכלי שלנו. נוסיף 3 כפות מצמח הממליס. זה צמח מרפא עם תכונות מקבצות וסופחות. צמח הממליס מחטא, מנקה ומותח את העור. 3 כפות לתוך התערובת שלנו מצמח הממליס. נוסיף 6 טיפות של שמן יסמין שמעורבב בשמן אבוקדו. השמן מופק מהפרחים של צמח היסמין, הוא מעורר התחדשות של תאי עור, מגביר את הגמישות ונותן תחושה של רעננות. 6 טיפות. נערבב היטב 2 דקות עד שנגיע למרקם אחיד. את המרקם אתם יכולים לראות כאן בדוגמה שהכנו לפני התוכנית. זה המרקם. מרקם אחיד וחלק. נוסיף כף אחת של גרגרי משמש טחונים. הגרגרים מעניקים לעור עיסוי עדין ומגבירים את זרימת הדם. הם מנקים ביסודיות את העור, מסירים את השכבה של התאים המתים וגם לכלוך ועודפים של שומנים שהצטברו על עור הפנים. אנחנו ניקח ונוסיף כף אחת של גרגרי משמש. עוד ערבוב קל והפילינג שלנו מוכן. נעביר אותו לצנצנת. איך כדאי להשתמש בפילינג שהכנו? לשטוף את הפנים עם סבון, למרוח שכבה עבה של מסכת הפילינג על הפנים ועל האף, לא להתקרב לאזור העיניים, לעשות עיסוי עדין של הפנים והאף במשך 3 דקות, להשאיר 15 דקות על הפנים. לאחר מכן, לשטוף את הפנים עם מים פושרים ולייבש בעדינות. אחרי השטיפה, להמשיך את הטיפול עם מסכת לחות או מסכת הזנה לפי סוג העור, או למרוח קרם הזנה. כדאי לעשות את הפילינג פעם אחת בשבוע בשעות הערב, ולא להיחשף לשמש לפחות 3 שעות. בסיום הטיפול, העור זוהר ורענן, ויהיה רך ונעים למגע. אנחנו לא הוספנו חומרים משמרים, לכן נשמור את הפילינג שנשאר לנו בצנצנת סגורה במקרר. היום הכנו פילינג משולב על בסיס חומצות טבעיות וגרגרי משמש. הפילינג ינקה ביסודיות את הפנים, ישפר את זרימת הדם ויעורר את חידוש תאי העור. חוויה מפנקת ועשירה לעור הפנים. עד כאן להיום. מקווה שהפקתם תועלת, תשאירו תגובות ושאלות מתחת לסרטון ואני אשמח לענות. איציק מארומקר, תודה שהייתם איתנו, ניפגש בסרטון הבא ותזכרו, קוסמטיקה עושים לבד.